יותר גרוע נפש. רגע, רוני. יש עוד בקבוקים? עוז, איך היה? היה מצוין. מה מצוין? אתה כל הזמן נשארת בסוף. נו, מה, אני המעשית, חמור. רוני. לא אותך, קילומטרים, מצפנים. מה זה עצלם, אתה מגיע? אני מת! רוצה להגיד משהו לעופר, חבר שלך? כן? למה? לקוח, אני תעצבן. תגיד למיכל משהו, תגיד לה. זרק אותו מהמפעל. תגיד לה, אמנון לוי, תגיד לה. רוצים סופרלנד, סופרלנד! קוראים לנו תותח, לא מתביישים. תגיד, מה קרה לך, אתה מפחד? שברת רגל, 3 דברים עכשיו? תגיד לנתן ושבי, עשיתם בשכל או באתם? לא עשו בשכל, זה קוראים למסעדה, אל תדאגו. נורא. עלי. עמסי לנו מחילה. וואלכ יש לי בחילה. יאללה, ראינו יוריד את התרבוקה באוטובוס. אין, עלילה. חבר'ה, אתם רוצים באוטובוס. באנו להדליק את זה. עלי כלבוס. זוז רגע, זוז. אז באנו להדליק, אני רוצה להניח להדליק. איך שאני מסובב את זה, פתאום אתה רואה שאחוז שרמוטה ונדלק גם בשטיח קצת. וום, אתה רואה את זה למה זוכר? במה? מאחורי הבית שלך? אביך, מה אתה עושה? פרקת את כולה. שעשינו עם זה, שנדלק השטיח והזה. עידן! מאחורי הבית שלך, מאחורי המחסן. שהדלקת. אחרי זה הוא הביא צינור. לא. צינור חיבר לי את זה. אהבת חיין, אהבת עולמי. נראית איך מבסוט. הנה ראש ממשלת ישראל עוז מיכאלי. יאללה בוא תבין את זה. באיזה שטח אתה נמצא? עופר לזמי על הזין. לא מפקיע. תנהגו כאילו אתם בשטח. איזה שטח אנחנו? שתן לי. אלי, לאן נשאת אותנו? אלי, לאן? אני צריך הרבה. בוא נלך עם אבנר לחרבן. אני חייב לך הרבה. אחריך. אבנר. על סרטים. זיק. פה נדבר. עכשיו אני יושב באוויר. ננה. תראי מים. כל נהגה. הסירו מננה. כל נהגה. מונדגה. פנסי. אבנר. אלי, תעשה לו, אלי. מפקד, אתה קורא עליו תותחת, אי אפשר ככה, מפקד. איזה קפץ, יאי, ראית? ננה, תתעורר! אלי, למד, אלי. אבנר, אתה גוי, אני חייב להגיד לך את זה, אבנר. הוא חוצק, אלי! זהו, הוא חוצק. איפה? יש עוד בקבוקים? מי רוצה את הבקבוקים? כן, יש עוד בקבוקים, קחי. רוני, רוני, מה היה? צלם עוד לחייך, יהושע. הוא מצא שאתכם. אלי, תכבד. כל מי שנשאר פה. תראה את המפקדים, תעלה. חבר'ה, כולם לפה. סגור את העיתון בוא לפה. בואו נשחק אותה כמו הקומנדו ומפכ"ל, מה אנחנו רוצים, אבל אתם יושבים כמו בבדלות. תן לנו רובים לעשות מערבים, מתכופף, מתחברות. יאללה. בוא עכשיו איזה ריצה ככה. למה באתי? בוא נראה. הוא קורא עיתון, עוז קורא. אתם יודעים מה? מה משנה, זה אותו דבר. שתי מכנסיים. יאללה, תחרות. מה אתה רוצה? עכשיו עידן יראה לכולם איך עושים סיבות מתות. אני מוכן. אני לא יודע. תגיד להם מפקד... רד ל-20! זה נקרא מצב 2. עוד. יאללה, תעשה. אתה לא מכיר אונס פולקום.
כולכם ראיתם? רגע, מפקד טוב תמיד משמש דוגמה. מפקד טוב תמיד משמש דוגמה. לא קשה להם. הם יכולים רק לרדת, לעלות הם לא יכולים, זה כבד. יש בנות שהן לא יכולות לרדת אפילו. לא, לפני ככה, הנה כבר באתי, נו. זה מלך. טוב, כמה צריך לעשות? מפקד צריך להראות דוגמה, אתה עכשיו תעשי את זה. אל תעשי את זה עכשיו, אנחנו לא עושים. אנחנו רוצים דוגמה. אנחנו לא יודעים איך עושים את זה. נו, תעמדו שתי תורים, בואו נמשיך הלאה. מה הבאת לי מכנסיים אלי בוא. אלי בוא. מה זה ברמודה עליי? אני רואה חטאת. מה זה? וואי, סחר, צמוד. מה זה? זה לא טוב. הופה, חיילים. ניר, קיבלת גדול? מה זה? זה לא עולה לי. אלי! זה לא עולה לי. ניר! סיוון בואי תורידי פה. יאיר, זה קטן עליי, יאיר. מה זה? זה לפעמים זה לא בא הדבר הזה. יש לך טענות? עידו. יש לך טענות? תראה את הגרי, ואיזה יפה היא. מה זה יאיר? אני מחליף. הנה, לאוז, זה שלו מחסה. לא, זה לא ככה, זה בשבילי. אלי, בוא לפה. אמא שלך, יאללה, הנה עשבים. הנה אביך, יואו, איזה נודניק. פרק! חבר של עופר. אני רוצה את הרעבים גם צמאים. אלי! זהו אביחי בביק, מכין הטרנסים עד הגול, זה אולי מן השני, תראה איזה זין מגעיל יש לו, נופל כמו זקיה. אלי. גברי. מה עוד 3 שנים למנאייק? גברי, מה? המנאייק עופר ליסמי, אני שמה לך זין והנה אני עזוב מולבש. אותו, מסכן, הרגת זהו, אותו, אני שמה הרגת לך אותו. זין, עופר. הרגת אותו. ולא בחסד. אליהו, תשבי. חייב? איך הוא יודע לי חייב? אני רוצה 50, הוא לא נותן לי 50. אני אתן לך. זה גדול עליי. רמי, אתה צריך 50, הוא לא נותן לך, אני אתן לך 50. 50 פעם צריך לקחת. עוד פעם, יותר קטן לקחתי, יאיר, זה לא הולך ככה. אני צריך מתחת 50. היי, תביא לי חולצה ענקית יותר. תראו את ננה, הטבח, יוסיפון. ננה זה יוסיפון. כפתורים, לצהל האלה לא השקיעו בכפתורים. חבר'ה, איך שמים מדים? כולם להסתכל אליי. לא תראה, גמרנו. יכול חולצה לפנים, קודם כל את החולצה עצמי. זה מה שאתם שותים בצבא, יא זבלים. פטל, תערבב את זה עם מים. עופר ליזמי, אולי אתה עושה בוטנים, עופר ליזמי. חתלוף, מה זה מה שאתם אוכלים? עופר, יא זבל. זה הכל זבל כבר. זה כל זה זבל. אני אוכל בוטנים, עופר. אני לא רק בטנם. אמא, מה שלומך? תגידי אמא, אני כאן בלבנון, מתגעגע. צה"ל אם אתה רוצה לכתוב לך סבא שיש פה הרבה. זה כבר סבא של זכרות. תרים קצת, תרים, להגיד וואו, כמה יש פה. איי, אוכל של צה"ל. טעים? כל האימונים עשיתם, חפשו רק בשביל לאכול. נראה לך, עושים עוד אימונים עכשיו. איך אף שלי יפה? יפה? נחמד. אלי, אתה דומה ג'יק נוריס. אלי, ג'יימס למד, בונד אלי, למד סטוי. 0000. תן פה, זה הלך. יושיד מה דפק תחזיק, אני תחזיק צד אחד. איך אנחנו צוות עברייני שיכון ד' מוכים בראש. תפוז! אנחנו מסתכלים מבחוץ. ירושלים. אבל הוא תל אביב. ירושלים. עופר נזמי. תראו את השעה. עופר לבנוזה. אלי, יביא לי תפוז. זה שלי, יש שם אלי, אבל לי יש שם מלא. חורה. מה לקחת עכשיו שנפל? אבירה, מה לאוזן? אני... וואי, לא סובע, אני מעט היי! בכיוון. איך זה זורע, בוא. יש פה ים אוכל. גם פה יש ים אוכל. יש לו פה גם טוב, הנה, קח טוב. איזה טעם? דווקא את ההתקודד. מה לקחת תפוז? בוא נעלה למפגרים למעלה. תגיד בתאבון לפחות. בתיאבון רמי! רמי! מתי יש טורניר? חלאס, עברו שבועיים, יאללה, תתכונן. תתכונן. כבר אין אתגר בזיכרון. נדבר אותך. יש הולך לי בוא שנייה, בוא שנייה אלי. יש לך נשארים כמוני. מישהו קיבל 10? לא, הוא תופס את וידאו. תספר. אלי, הוא מתחטף המפקד.
לקחת את הקסטת וידאו. בוא נסביר לו מה קורה למי ש... איזה קסטה? השנייה? פול! נו מה יש לך? אתה עוד פעם נדפקת במוח? הוא מאז שהוא נולד נמצא במוח. נהנה. תיחנק בשלוק האחרון. תגיד למיכל, תעשה לך דברים כאלה. שיודעת, זה רק אברהם ויעקב. נותן ליד. זה עכשיו שם מתנחל. קח. איך הפירות האלה?